שלום, אני יערה. ברביעי בנובמבר 1995 נרצח ראש ממשלת ישראל דאז יצחק רבין בכיכר מלכי ישראל בתל אביב, בידי גל אמיר, איש ימין קיצוני שהתנגד למדיניות הממשלה. מאז מציינת מדינת ישראל את יום הזיכרון ליצחק רבין בי"ב בחשוון, יום הרצח לפי הלוח העברי. יש המציינים את יום הרצח לפי הלוח הלועזי ברביעי בנובמבר. מה היו מילות הפרידה של נשיא ארצות הברית ביל קלינטון שהפכו לביטוי המסמל את הרצח ואת זכרו? את התשובה נגלה לכם בסוף הסרטון. יצחק רבין היה איש ההגנה והפלמ"ח, הרמטכ"ל השביעי של צה"ל ומפקדו במלחמת ששת הימים, וראש הממשלה בשתי קדנציות. רבין אף זכה בפרס נובל לשלום לשנת 1994 לאחר חתימת הסכמי אוסלו, הסכמי שלום שהיו שנויים במחלוקת ועוררו התנגדות עזה בקרב הימין הישראלי. מסע ציבורי נרחב נוהל נגד ההסכמים, ובהפגנות רבות נשמעו קריאות רבין בוגד ורבין רוצח. ב-4 בנובמבר 1995 נערכה בתל אביב עצרת תמיכה בהסכמי אוסלו, בשם כן לשלום, לא לאלימות. בתום העצרת נורא יצחק רבין בידי מתנקש. הרצח חיכה את ישראל בתדהמה. מאות אלפים עברו על פני ארונו שהוצב לפני משכן הכנסת בירושלים. אלפי בני נוער התאספו בכיכר, ששמה שונה לכיכר רבין, כדי להתאבל יחד בשירים ובהדלקת נרות זיכרון. במקום הרצח הוקמה אנדרטה. על שם רבין נקראו רחובות ומוסדות ציבור רבים, ונקבע יום זיכרון המצוין בטקסים בכל רחבי ישראל. דגלי המדינה מורדים לחצי התורן, ובבתי הספר מלמדים על חייו ופועלו של יצחק רבין, על חשיבות הדמוקרטיה בישראל ועל סכנת האלימות לחברה ולמדינה. בנוסף ליום זיכרון זה, מדי שנה נערכת עצרת זיכרון מרכזית בכיכר רבין, במוצאי שבת הקרובה לתאריך הרצח. בעצרת נועמים אנשי רוח ופוליטיקאים, ומופיעים אומנים. בתום העצרת שרו המשתתפים יחד את שיר לשלום. הדף ובו מילות השיר נותר בכיס חולצתו של רבין והוכתם בדמו, והפך מאוחר יותר לאחד מסמלי האירוע. ועכשיו אגלה לכם את התשובה לחידה מתחילת הסרטון. מה היו מילות הפרידה של נשיא ארצות הברית ביל קלינטון שהפכו לביטוי המסמל את הרצח ואת זכרו? בהודעה שמסר קלינטון לאחר הרצח, הוא אמר בעברית "שלום חבר". צמד המילים ביטא את תחושת האבל של רבים והופיע בעיתונים, במדבקות על מכוניות ואף בשמה של עמותה שהנציחה את זכרו של רבין. איך היה השיעור? למדתם משהו מעניין? אתם שמעתם פעם על יצחק רבין? כתבו לנו תגובה באתר hebrewpod101.com. נתראה בשיעור הבא.